שלום לכולכם. נוכל לפתוח את הקו השני להיום על אותות וסימנים. יש לנו שלושה דוברים, היו אמורים להיות לנו ארבעה דוברים, אבל סמדר שפי חולה, ולכן דוקטור סמדר שפי לא תגיע. ראשון הדוברים, אחיה אנצי, הוא מרצה לאומנות באוניברסיטת ג'ינדל בהודו ועוסק במחקר השוואתי בין אומנות ישראלית לאומנות הודית מנקודת מבט תרבותית ובקונטקסט של גלובליזציה והגירה. אנצי הוא אומן שהציג בתערוכות בסין, הודו וישראל, וממנו אנחנו נשמע על עלייתו ונפילתו של המשטר האסתטי והאופציה של האומנות היהודית. ראשית אני רוצה להודות למכון ון ליר, לביאנלה של ירושלים ולרמי עוזרי על ההזמנה הנדיבה להשתתף בכנס. אני שמח להיות פה ולשתף אתכם ברעיונות מתוך המחקר שלי שנמצא עדיין בשלבי התהוות. הכותרת של ההרצאה, עלייתו ונפילתו של המשטר האסתטי והאופציה של אומנות יהודית, שוזרת מספר טיעונים שבאמצעותה מנסה לחשוב מחדש על השאלה מהי אומנות יהודית. הרצאתי תתחלק לשניים. בחלק הראשון אבקש לאתגר את המושגים אומנות מודרנית ואומנות פוסט מודרנית ששולטים בהיסטוריוגרפיה של המאה הקודמת. במקום להתמקד בתמורות האומנותיות שהתחוללו במאה ה-20 או במאה ה-19, אבקש להפנות את תשומת הלב למשטר אומנותי חדש שצמח במאה ה-18. משטר זה שאני מכנה המשטר האסתטי, מונח שאימצתי בין היתר מהפילוסוף הצרפתי ז'אק רנסייר, אך אני משתמש בו באופן שונה, היה אחראי לעיצובה של יצירת האומנות כיצירת אומנות, זה יוסבר להלן, ולארגון מחדש של המרחב שלה. בנוסף אטען שבמהלך המאה האחרונה קרס העיקרון המרכזי של המשטר האסתטי, דבר שהוביל לצמיחתו של משטר חדש ואנטי מהותני. זה החלק הארי של ההרצאה. בחלק השני של ההרצאה, והוא יהיה קצרצר, אני מתנצל, אטען שמפנה זה, טרן, חולל שינוי דרמטי במערכת היחסים בין יצירת האומנות לעולם, וכך יצר ויוצר אפשרות לכינונה של אומנות יהודית עכשווית. אני אגיד שוב, אני לא הולך כל כך לדבר על מה זה אומנות יהודית, אני הולך לדבר יותר על האפשרות שלה. קווי פרשת המים שמעסיקים אותי אם כך אינם קשורים בגבולות ומרחבים באומנות יהודית, אלא במפנים אומנותיים ומעברים בין משטרי אומנות שמאפשרים את הופעתה של אומנות יהודית. השימוש במטאפורה של קווי פרשת המים לא רק מדגיש את החשיבות המכרעת של אותם מפנים, אלא גם את החשאיות של הקו ואת הקושי הכרוך בסרטוטו. קווי פרשת המים נחשפים רק לאחר שיצירות האומנות התנקזו אל אגנים שונים ומצייתות לחוקי התארגנות חדשים. בכדי להתוות קווים אלה ולהצביע על התנקזות מפוצלת שכזו, אדון בקצרה ביצירתו של הצייר לארי אברמסון ובהתכתבות ארוכת השנים שלו עם הצייר הרוסי קזימיר מלביץ'. קזימיר, סליחה, אני מתנצל, נכון, אחלה. אטען שהריבועים השחורים של מלביץ' ואברמסון מתפצלים אל אגני ניקוז שונים, כלומר שייכים למשטרי אומנות נבדלים. בעוד שהריבוע השחור של מלביץ' מגלם את שיאו של המשטר האסתטי, מסמן הריבוע השחור ביצירתו של אברמסון את נפילתו של אותו משטר ואת עלייתו של משטר חדש. זאת ועוד, הטרנספורמציה שעבר ריבוע שחור אצל מלביץ' בעבודתו של אברמסון, תסייע בהעברת השאלה מהי אומנות יהודית. אומנות יהודות עכשווית אינה מייצגת עבורי מצב עניינים קיים, אלא אופציה, אפשרות של התהוות. איני מבחין פה בין עבר מוטל בספק, עיין ערך בובר, לעתיד משוער, אלא בין היות או בינג להיעשות, ביקאמין, אני מתנצל על המושגים באנגלית, אין לי תחליף הולם להם. או במילים אחרות, מטרתי היא לחשוב על אומנות יהודית מבלי להשתמש בקטגוריות מהותניות. מי שהיה פה אתמול בהרצאה של פרופסור חביב אבדיה, היא דנה במהותנות והיה לה שם כמה נקודות מעניינות. אני רואה איזשהו קשר בין הדברים. גדעון אפרת עומד על הפן היהודי ביצירתו של אברמסון בספרו השיבה אל השטטל. יהדות באומנותו של הרי אברמסון, טוען אפרת, אינה דגל המתנוסס בעוז בציוריו, כי עם שכבת עומק במסלול יצירתו, אולי אף זהות תרבותית שכנגדה הוא ניצב, ולעולם ייוותר גולה ממנה, סוף ציטוט. לעומת זאת, התיאורטיקן האמריקאי W.J. מיטשל מתנגד לפרשנים הרואים באברמסון, ציטוט, צייר דתי ששואב השראה ממקורות יהודיים, סוף ציטוט, ומציע לראות בו, בגלל העמדה הביקורתית שלו כלפי מיתוסים יהודיים, צייר של המקודש.
בעוד שמיטשל מבחין בין דתיות לעיסוק במקודש ושולל את יהדותו של אברמסון, אצל אופרת מצליחה היהדות להכיל דיאלקטיקה שנעה בין אמונה וכפירה. ברם, אף אחד מהתיאורים האלה אינו מבהיר מה הופך יצירת אומנות ליהודית. אין פה כמובן ביקורת, אלא ציון עובדה. בכדי לענות על שאלה זו, אדון בריבוע השחור שאימץ אברמסון ממלביץ' ושעל פניו אינו בעל תכונות יהודיות. אברמסון, כפי שניתן לראות בדימויים הבאים, לא, פוך, נכון. אברמסון, כפי שניתן לראות בדימויים הבאים, עוסק לאורך הקריירה שלו בריבוע השחור של מלביץ', החל מהריבועים השחורים שלו בשנות ה-70, דרך אליקים חלקים, אין פה את הדימוי, ודומיו בסוף שנות ה-90, וכלה בחזרות התוכפות ונשנות של הריבוע השחור בעשור האחרון, דוגמה להם. הבחירה שלי לדון ביצירה מתוך הסדרה צירופי מקרים, הנה, היא כמעט מקרית. ריבוע שחור נח על קרש או קורה, שמופיעה ברבים מציוריו של אברמסון, על אף צירותה הגיאומטרית והסינתטית, חושפת את הקווים המעוגלים והמהוססים של העץ שפעם הייתה. קשה לראות פה, אני מאמין. תנצל. משמאל הריבוע ניצב אנכית לקורה ענף ישר שממנו יוצאים כמה עלים. מתחת לקורה ישנו כתם שחור שנראה כמו שורש או גזע יבש שהוצב במהופך. ברעיון משנת 2011 מסביר אברמסון את ההיגיון שעומד מאחורי הסדרה. למשל, קבוצת היצירות משנות ה-90 שקראתי לה צירופי מקרים, שבהם חיברתי גם צורות מודרניסטיות וגם צורות של דברים פשוטים וסתמיים כמו קרש, ענף של צמח וגם חרמש של ירח. כל הדברים האלה שבאים מהקשרים שונים, משפות שונות, מה שמאחד אותם זה שהם כולם חלקיים. רציתי לתפוס את כל הפרגמנטים האלה ולרגע אחד לחבר אותם ביחד, לעשות מין צירופי מקרים כאלה שמייצרים את התחושה של איזו משמעות חדשה, אפילו אם זה רק לרגע. סוף ציטוט. צירופי מקרים שכאלה שולטים ברבות מצירותיו של אברמסון. הסדר או האי סדר הבריקולאז'י נוכח ביצירות המוקדמות משנות ה-70, בסדרת הערמה שהוקדשה לצייר היהודי פליקס נוסבאום, בפאניקה, יחיעם ובסדרות נוספות. צירופי המקרים לדידו של אברמסון מעידים על התפרקותו של הסדר המודרניסטי ועל האופציות המצויות בפני הצייר הפוסט-מודרני. במסע, משל הערמה, שמלווה את קטלוג התערוכת ציור, למשל, שעצר אברמסון במוזיאון פתח תקווה בשנה שעברה, מתאר אברמסון את העמדה של הצייר העכשווי אל מול הערמה של חורבות המודרניזם ומסורות העבר. בשונה מהצייר המודרניסטי שפעל מתוך אמונה בתוהרתה של האומנות וניסה לממש אותה באופנים שונים, ציטוט, הצייר הפוסט-מודרני נידון להתמודד עם גל ההריסות שהותירה בהתמוטטותה הפרדיגמה המודרניסטית. הרימה שמסתרעת לכל עבר של שברי תוכן וצורה המוטלים בערבוביה ללא היררכיה של משמעות וללא הבטחה של סדר מאחד כלשהו. סוף ציטוט. משל הרימה של אברמסון הוא היפוכו של משל המערה של אפלטון. סיכול האותיות בין המערה לערימה מעיד על המאומה ששוררת באומנות הפוסט מודרנית וחוסר היכולת שלה להוסיף משהו חדש. אם במשל המערה, האסיר המשוחרר יגלה את עולם האידאות שבמערה הוא רואה רק את צלליו, האמן הפוסט-מודרני ששבר את האזיקים שלו מגלה שהאמת נמצאת בערמה, כלומר שאין עולם אידיאלי מחוץ לערמה או אידאה. אברמסון מתאר את נפילתו של המודרניזם כתהליך של מימוש עצמי באמצעות התאבדות. הריבוע השחור של מלביץ' מגלם עבור אברמסון את שיאו של המודרניזם, אך גם את שיתוקו, נפילתו ומותו. ברעיון עם יער השחור משנת 2008 אומר אברמסון, ציטוט, הדרך שלי לתקשר עם רוח הרפאים של הציור הייתה להיכנס לקבר שלה, כמו שיהודים מניחים אבן על הקבר, כך לקחתי את קבר, את הקבר של הציור, את הריבוע השחור של מלביץ' מ-1915, אותה איקונה נעלה של קדמה מודרניסטית שסימנה גם את קץ הציור, והנחתי עליה משהו פשוט, ענף או אבן או קרש, כל ציור, כל מעשה אומנות הוא קבר מצבה לחיים. על פניו דומה טקסט זה לטקסט הקודם שמתאר את הסדרה צירופי מקרים. גם פה מקבץ אברמסון שפות שונות לערימה אחת, אפילו הפריטים המתוארים כמעט זהים, קרש, ענף של צמח וגם חרמש של ירח. אבל המצרף או הסמבלאז' שמתאר אברמסון בריאיון עם שחורי אינו חסר סדר פנימי.
העקרונות שמארגנים את הציור של אברמסון, לטענתי, נמצאים מחוץ לערימה. הטענה שלי היא שעל אף הדמיון הצורני, פועלים אברמסון ומלביץ' תחת שני משטרי אומנות שונים. בעוד שאברמסון מתאר את הריבוע השחור במושגים טכניים, ציטוט, המישור שיצא ריבוע, אברמסון רואה בו קבר או מצבה. המעבר ממישור שחור לקבר יהודי מסמן את קו פרשת המים שעובר בין שני האומנים. בכדי לחשוף את קו פרשת המים שמפריד בין אברמסון למלביץ', הציג כעת נרטיב היסטורי שונה מזה שמציע אברמסון. במקום המושגים מודרניזם ופוסט מודרניזם, הציע לבחון את ההתפתחויות בשדה האומנות במאות האחרונות באמצעות ניתוח ארכיאולוגי במובן הפוקיאני של משטרי אומנות. עכשיו אני דן במשטר האסתטי. הטענה שלי ושל אחרים היא שהמפנה שחוללה האומנות המודרניסטית לא התחיל בשלהי המאה ה-19 עם החידושים של האימפרסיוניסטים או שבירת כללי הייצוג של הפוסט אימפרסיוניסטים וממשיכיהם. התמורות האומנותיות של המאה ה-19 וה-20 התאפשרו הודות למפנה אסתטי, אסתטיק טרן, שהתחיל במאה ה-18 והיה קשור בקשר הדוק לקולוניאליזם, להולדתו של המוזיאון המודרני ולשיח האסתטי שפיתחו פילוסופים כמו קאנט ושילר. אומנות לא ייצוגית, שטיחות הקנבס והגישה הפורמליסטית לציור, טוען החוקר היהודי-אמריקני M.H. Abrams, הם תוצאה של התפתחויות חברתיות ותיאורטיות שהגיעו לסיאן בכתבים של ג'וזף אדיסון ואימנואל קאנט. התיאוריה החדשה של המאה ה-18, שאברהמס מכנה אומנות כשלעצמה, זה התרגום שלי ל-art as such, התבססה על שלושה עקרונות. אחד, התייחסות לחמש האומנויות היפות, שירה, ציור, פיסול וכו', כתחום אחד שמשימתו היא להביע את המהות הייחודית של יצירת האומנות. ההתנסות ביצירת האומנות צריכה להיות חסרת אינטרסים, או אחד הניסוחים של כאן, disinterested delight. ההתבוננות האסתטית אדישה לאמת שהיצירה מביעה, לשימוש שלה ולמוסר שלה. 3. יצירת האומנות נתפסת כאובייקט אוטונומי ועצמאי. תכונות אלה, שנתפסו בשתי המאות האחרונות כאמיתות אוניברסליות ונצחיות, הן למעשה תוצר של שיח חדש. אברמסון תולה את ההתפתחותו של השיח החדש בתמורות חברתיות שהתרחשו במאה ה-18 ומעל הכל במקומם החדש של יצירות האומנות. במהלך המאה ה-18 ולאחריה עוברת יצירת האומנות תהליך של התקה, displacement. יצירות אומנות ששייכות לזמנים שונים ולתרבויות אחרות וששימשו לצרכים דתיים וחילונים קופצו במרחב החדש של המוזיאון. אברמסון טוען שההוגים של המאה ה-18 ביססו את התיאוריות שלהם על מצב העניינים שהכירו. במרחב המוזיאלי, יצירות האומנות של העבר אינן יכולות לשמש בתפקיד המקורי שלהן, ולכן יכולות להתפס אך ורק כאובייקטים של התבוננות אסתטית. הפילוסוף הגרמני הנס גיאורג גדמר מכנה בספרו אמת ומתודה את התודעה החדשה שהתפתחה במאה ה-18, תודעה אסתטית. בשונה מאברהמס שתולה טרנספורמציה תיאורטית בשינוי סוציולוגי, רואה גדמר את המוזיאון המודרני שהתפתח מתוך אוספים פרטיים כחלל שמבטא שינוי בכללי השיח. המוזיאון שונה מאוספים פרטיים שקדמו לו, לא רק בכך שלקהל הרחב יש גישה ליצירות שהוא מציג, אלא גם באופן שבו הוא בוחר את יצירותיו. בעוד שהאוספים הפרטיים של מלכים או של ערים ביטאו בחירה שהתבססה על טעם מסוים וכנסו עבודות של אסכולות מסוימות, מנסה המוזיאון המודרני להכיל כל יצירה מבלי להתחשב בתוכן שלה. המעבר מהאוסף הפרטי למוזיאון מציין מעבר מטעם פרטיקולרי לפרוצדורה אבסטרקטית. באופן דומה מדגיש פוקו בעל מרחבים אחרים את ההתקה שיוצר המוזיאון. בעוד שבמאה ה-17 התבוססו האוספים על טעם מסוים, מנסה המוזיאון המודרני ליצור ארכיון כללי שמכנס במקום אחד את כל הזמנים, כל התקופות, כל הצורות, כל הטעמים. האובייקטים שנתלשו מהקשרן המקורי הופכים במרחב של המוזיאון המודרני ליצירות אומנות, ולפיכך צריכים לשקף מעטה את המהות של יצירת האומנות. המשטר האסתטי אינו כרוך בחידושים אומנותיים, אלא באופן חדש שבו נקראות יצירות העבר. גישה שונה זו ליצירות העבר מאפשרת למלביץ' בתחילת המאה ה-20, להיפטר, ציטוט, מההרגל של לראות מדונות וונוסים בתמונות עם קופידונים שמנים ועליזים, סוף ציטוט, ובמקומם לראות צבעים, משטחים וצורות. סופרמטיזם אינו מסתכם ביצירת ריבועים שחורים או לבנים וצורות גיאומטריות אחרות, אלא בדרך חדשה לראות את יצירת האומנות. כשמלביץ' מתבונן למשל בציור שאולי יש לנו פה, כן? כשמלביץ' מתבונן בציור של איליה רפין, איוון היום הוא בנו,
הוא יכול לראות או את הנושא והתוכן או את הצבעים, אני מצטט. הציור של רפין יכול להיות חסר צבע ועדיין להעביר בנו אימה, כותב מלביץ'. הנושא תמיד יהרוג את הצבע ואנחנו לא נבחין בו, כלומר בצבע. הפרצופים לעומת זאת, הפרצופים שנצבעים בירוק או באדום, הורגים במידה מסוימת את הנושא, כי הצבע בולט יותר. הצבע הוא זה שמחיה את הציור, כלומר הוא הכי חשוב בציור. במקום לראות את הציור של רפין כחלל ציורי שמכיל דמויות וצבעים, צורות ונרטיבים, רואה מלביץ' ניקוד בינארי בין צבע וטקסט. אבל הטענה שצבע הוא מהות הציור תלויה בהנחה מוקדמת. החידוש של מלביץ' אינו הטענה שצבע הוא מהות הציור, אלא שליצירת אומנות יש מהות. הגישה המהותנית ליצירת האומנות והכרזה עליה כאישות נבדלת ומיוחדת שלפיכך צריכה להיות בעלת תכונות מיוחדות, סללה דרך חדשה ליצירת אומנות ולא להפך. לעומת זאת, כשאברמסון מצייר את הריבוע השחור, הוא פועל לפי הכללים של משטר אומנותי אחר. הריבוע השחור של אברמסון אינו משטח שיוצר ריבוע, אלא מצבה ויזואלית וסימבולית. מה שאברמסון רואה כמוות של הציור הוא למעשה התפרקותה של הקטגוריה של יצירת האומנות. עם העלמותה של הקטגוריה של יצירת האומנות, אברמסון יכול לראות את הריבוע בדרך שונה מזו של מלביץ'. הריבוע השחור של אברמסון אינו משטח צבוע שמכסה חלל דו-מימדי, אלא דימוי שבא במגע עם רשתות של משמעויות, אסוציאציות תרבותיות וכולי. ומחויבויות חברתיות ופוליטיות כמו בסדרה המפורסמת צובה. אם המשטר האסתטי מאופיין בתודעה האסתטית, הנפילה של אותו משטר מובילה לכך שיצירת האומנות פועלת שוב או נמצאת שוב באינטראקציה עם העולם. וזו גם הדרך לדעתי להבין את הפוטנציאל או את האופציה של אומנות יהודית. כיצד פועלת יצירת האומנות בעולם וכיצד נפילת המשטר האסתטית והתפרקות הקטגוריה של יצירת האומנות יוצרות אופציה לאומנות יהודית? בדקות שנותרו לי, אם נותרו לי, אוקיי. אדון בשאלות אלה באמצעות ניתוח פנומנולוגי של יצירות האומנות, תוך שאני שואב את המושגים והרעיונות שאציג ממאמרו של מרטין היידגר, מקורו של מעשה האומנות. היידגר טוען שבכדי להבין יצירת אומנות אנחנו צריכים להתנסות בה. למעשה המאמר שלו אינו אלא ניתוח של מה שהעבודה מגלה לנו כשאנו נמצאים בסמיכות אליה. ברם, בשונה מהיידגר שטוען שהניתוח הפנומנולוגי הרמנויטי חושף את מהות האומנות, הציע לראות בניתוח זה אופציה לדרך שבה אפשר להתבונן באומנות. הטענה שלי שנפילתו של המשטר האסתטית מאפשר לאברמסון ולנו להתנסות בעבודה באופן שמציע היידגר. ללא הגדרים המהותניים שקפה המשטר האסתטי על יצירת האומנות, משתנה ההתנסות של אברמסון בנוכחות היצירה של מלביץ'. להלן נציג בקצרה מספר רעיונות שמתבססים על היידגר ונראים לי רלוונטיים לדיון על אומנות יהודית. עם כל האבסורדיות שבעניין, אין בכוונתי להציג את פילוסופיית האומנות של היידגר במלואה או אפילו בחלקה, אלא להשתמש בחלק מהתובנות שלו בכדי לנסח מהי האופציה של אומנות יהודית. ההתבוננות שלנו ביצירה אינה ניטרלית או חפה מהנחות מוקדמות. כמו כל עצם שאנחנו נתגלים בו, כך גם כשאנו פוגשים ביצירה אנחנו מבצעים מהלך פרשני. למעשה, הודות לשיח, אנחנו רואים יצירת אומנות ולא רק סך של תחושות או גירויים חושניים, אנחנו משתמשים בשפה. באופן דומה, מנחה אותנו המשטר האסתטי כאמור לראות יצירות במקום ציורים, פסלים או אומנות במקום שימוש ותוכן. המפגש עם היצירה מותנה בהנחות מוקדמות או באופק הרמנויטי. למעשה כשאנו ניגשים אל כל ישות באשר היא, אנחנו מניחים את קיומו של העולם. כל העצמים שסובבים אותנו תלויים בעולמות שמאפשרים אותם. כלומר בהקשרים שלהם לעצמים אחרים ובמשמעויות שאנו מייחסים להם. מכיוון שהעולם מונח תמיד מראש ומשמש כרקע להבנה שלנו, זה נראה לי חשוב, אף פעם אי אפשר לבחון אותו כעצם שניצב מולנו, כלומר כאובייקט. במובן זה על אף חשימותם, העולמות שלנו וההוויות שבהם נסתרים מאיתנו. יצירת האומנות יכולה לחשוף, או בתרגום של לאנגלית, to unconceal, את אותו עולם. יצירת האומנות משה את שטף מערכות היחסים בין הישויות סביבנו ומנחיכה אותם. לפיכך, היצירה אינה נצחית או אוניברסלית, היא תלויה בקונטקסט תרבותי מסוים ואפשרות של קהילה להבין אותה. ברם, ליצירה אין רק תפקיד פסיבי, אלא גם אקטיבי. היצירה אינה רק חושפת את העולם, אלא יש לה גם פוטנציאל לשמר אותו. היא שווה אל העולם, הוא משפיע עליו. היא משליחה חזרה אל העולם את אותו עולם שהיא מגלה וכך משמרת אותו. סביב העולם שהיא חושפת, נוצרת קהילה שמצליחה לזהות את עצמה באמצעות היצירה. כפי שאצל מלביץ' עובר הציור של רפין טרנספורמציה,
כך גם בוחן אברמסון את העבודה של מלביץ' מתוך משטר אומנותי חדש. ההתפרקות של המהותנות שטבועה בקטגוריה של יצירת האומנות שייסד המשטר האסתטי, מאפשרת לריבוע השחור להתפרש מתוך העולם של אברמסון ולהשתתף בו. אברמסון אינו מתבנן ביצירת אומנות, במובן המהותני שהקנה לה המשטר האסתטי, אלא בדימוי שמשתתף בעולם, במערכת של הקשרים תרבותיים ואסוציאציות. הריבוע השחור נתפס כקבר או מצבה שעליהם אפשר להניח אבן, ענף או קרש, רק בגלל השותפות של אברמסון בהקשר תרבותי מסוים. האמת שמתגלה בזמן שאברמסון רואה את הריבוע השחור כמצבה, אינה האמת של יצירת האומנות של מלביץ' כיצירה מבודדת, אלא חשיפה של העולם שבו ניצב אברמסון. היצירה שאברמסון מתבונן בה, מתקשרת אל העולמות שהוא לוקח בהם חלק, אחד מהם הוא העולם היהודי. אך העולם היהודי, כמו כל עולם, אינו מקובע, אלא דינמי. הוא אינו עולם בעל ערכים קבועים, אלא עולם שהווה ומתהווה, מתוך העבר, אבל גם מתוך העתיד.